זה כבר הרביעי שאתה מרוויח. אמרתי לך, השיטה עובדת בכל מצב. אני משתמש בעל מלצרים שלא מבינים למה אני גוזר צ'יפס. הנה אנחנו, אפשר להירגע. אני יכול רק לדמיין כמה דאגתם. דאגנו למי? לנו, נתקלנו בחדר בריחה. אה, חדר בריחה כבר פעיל? אפשר לנסות? לא, יש עוד כמה דברים קטנים שצריך לסדר שם. מה, איך נגמר המשחק? נפסדתי, פעמיים. אבל יואב לימד אותי את השיטה שלו, והרווחתי כבר 4 מלאכים. עוד אחד, בשביל הכבוד. חמישה מלאכים. האמת שאני לא אכלתי מלא זמן. וואי, גם אני מורבת. הסנדוויץ' שלי בתיק. שבכיתה. אז... תודה רבה. יואב, תגיד, אתה זוכר שחסדת לרבית בפיפה? טיניק, הכי כיף פה.